תראו אותי, אפילו שאני מאוחה בתוך הדבר הזה. רגע, על איזה סרט מדברים עכשיו? כאילו שאת לא יודעת על מה מסברים. אני עושה לך פתיח, אני מוציאה אותו? וואי, זה מלוח as hell. אני הולך להגיד את הדבר שאני לא מאמין. מוציא. כי אני לא מאמין שיש אנשים שלא ראו האביר האפל. כן, בצדק, אין סיבה לא לראות את הסרט הזה, ועכשיו הביצה תסביר לנו למה היא לא ראתה את הסרט. אני לא מבינה, מה זה, מתחילים פה בשיימינג? לא. אוקיי, אני לא ראיתי האביר האפל, כי אני ידעתי תעזוב את זה כבר. זה נופל. אני ידעתי שזה סרט מפחיד as hell. מפחיד. למה הוא מפחיד? עכשיו אני אומרת את כל זה ולא ראיתי את הסרט, כן? למה הוא מפחיד? שאל אותי, אדר, למה הוא מפחיד? למה הוא מפחיד? המשחק, רואים את הפרצוף הזה? לא יודעת אם אתם רואים. רואים את הפרצוף הזה? המשחק של הבן אדם הזה, אני פחדתי מאוד כשאני ראיתי את הטריילר. פחדתי. כי אני בן אדם עם לב רגיש, לא כמוך. אני יש לי רגשות. עברתי דבר או שניים בחיים. אוקיי. אוקיי. אז עכשיו נגיד כמה עובדות על האביר האפל. שמי שלא יודע, האביר האפל הוא חלק מהטרילוגיה של כריסטופר נולן לבטמן, האביר האפל, על שם הקומיקס. והאביר האפל זה השם של החלק השני, שהוא הכי טוב, למי אכפת מהראשון, למי אכפת מהשלישי, בפועל תראו רק את השני, עם הג'וקר, יש לומר, הטוב בהיסטוריה. היט לג'ר, תפקיד חייו. היט לג'ר, השחקן מ10 דברים שאני הכי שונאת בך, שחיפשנו מקודם את הקופסה, תראי אותה, נגידי פה. השחקן הזה מהקומדיות הרומנטיות הוא הג'וקר, וכל מי שלומד משחק צריך לראות את הדבר הזה. משחק. לא רק שהוא קיבל אוסקר על המשחק אחרי שהוא מת, שזה אוסקר מוצדק בטירוף. הכי כיף קבל אחרי שאתה מת. הכי כיף. אני ראיתי האביר האפל, נראה לי איזה לפחות 30 פעם. זה נחשב אחד הסרטים הכי נצפים שיש, ונכנס להיסטוריה כאחד הסרטים החשובים והמשפיעים בכל הזמנים. סרט בטמן בסופו של דבר. זה מזל שלא ראיתי. נכון, זה מטורף? כן. אני חושבת שזה ברמה של מה שאמרתי, שלא רציתי לראות את זה, כי ידעתי שזה יפחיד אותי. מה יכול להפחיד אותי? רק משחק. רק משחק. מה יכול להפחיד אותי? רק משחק. מה יכול להפחיד אותי? לא יודע, דברים. מה? קרישים, לא יודע. קרישים. תאונות דרכים. ראית? לא היה לך תשובה אפילו. לא, רק המשחק של היט לג'ר יכול לזעזע אותך כאילו מבפנים. ומה שמדהים זה שלא, הוא לא מלא פוסטטות ואיפור וזה, הוא בסך הכל קצת פאקינג מייקאפ. קצת פסיכופת. ועם זאת, אתה לא יכול לראות שזה השחקן. יש סצנה הכי קטנה בסרט, הכי קטנה בסרט. הג'וקר נכנס למסיבה, והוא לוקח כוס שמפניה של אחד הזה, תוך כדי שהוא תופץ את זה כל האלכוהול אף, ואז הוא שותה ורואה שזה ריק ומניח. לכאורה, אין למה להתייחס לדבר הזה, מה קורה בסצנה הזאת? מה הג'וקר מראה לנו, הצופים? שאם לרגע חשבתם שהבן אדם הפסיכופת הזה מסטול או שיקור או על סמים קשים, הג'וקר מראה לצופים שהוא כל כך בפוקוס על תוכנית הקאוס שלו, שהוא ברמה שהוא אפילו לא צורך אלכוהול. שאם חשבתם שהבן אדם הזה משוגע, אולי אתם לא מסכימים עם מה שהוא עושה, אבל הוא יותר בפוקוס מכל בן אדם. כמו שאני עושה. אני גם עושה את זה. עם האלכוהול? אני שותה עם אנשים צ'ייסר, ואני פשוט מעיפה את זה, ושותה המסקנה, הביצה יהיה ג'וקר. אז אנחנו עושים משהו שדיברנו עליו בקבוצה שלנו, על איך אפקטים פרקטיים שמתקלקלים יוצרים סצנה חד פעמית. למי שלא יודע, יש סצנה שבה היט לג'ר לבוש כמו אחות בבית חולים, וזה הדבר הכי יפה בעולם ומצחיק רק לראות אותו. והוא יוצא ומפוצץ את הבית חולים, אוקיי? מה קרה בפועל? הפיצוץ לא קרה. באמת, על סט, לא קרה. היט לג'ר במקום לעצור וקאט, המשיך לשחק את הדמות כאילו משהו במנגנון לא עובד, הוא המשיך את הצצנה, ונוסע אחד הצצנות הכי טובות ומצחיקות, על סמך זה שהשחקן, אתם לומדים משחק, זרם עם זה שמשהו לא עבד, לא עצר ואמר לבמאי, היי, זה לא קורה, מה לעשות, המשיך עם הדמות, ואתם תראו את הצצנה הזאת, וכל מה שקורה שם זה אמיתי, זה פאקינג אחד הדברים הכי מצחיקים בעולם. זה היה מצחיק אם הוא היה עוצר מה קורה? אבא, לא עוצר לי, אני עומד. אז המסקנה היא לכם בתור שחקנים, שימי לב, כל עוד הבמאי לא אומר קאט, אל תעצרו את הצצנה. Show must go on. מה זה הנבל? אז האויב שלו? האיש הרע. האויב הנבל. והסיכום הוא כזה. ראית הסרט.
אין שום סיבה בעולם לא לראות אביר אפל. אין שום סיבה, אוקיי? זה אחד הסרטים הכי כיפים, הכי נצפים. חברים, תראו אביר אפל. ביצה, תראי את זה? לא. אוקיי. תודה לכולם.